מי מהחבר'ה שלנו נשאר בירושלים? לא יודע. הנוף מאוד יפה פה. גרין טייל. אני. הפסקתי להם את הבנייה בין יהודה 18. אני רוצה לראות. הפסיקו להם את הבנייה עם הפס הזה. כן, אני התלוננתי בעירייה. הפסיקו להם, אבל לא בטוח שהם לא זוכים, כי אולי יש להם... אבל זה כבר יותר מדי גמור. אז שני החלקים ראית שהפסיקו שלא מתקדמים כבר כמה ימים? בושה, לא ראים כלום. התלוננתי בעירייה, בואי נראה מה קורה. אבל אני חושבת שהם לא היו שמים כבר את השלד, הם שמו את השלד, אני ראיתי רק שלד סקלטון, זה בירדון. אני, כשראיתי את זה כבר היה סקלטון, כשאת אמרת לי ואני ראיתי מהבית שלי. אז אני צלצלתי לעירייה. והתלוננתי. אני לא ביקר, אין אגנצ'י. הפסיקו את הבנייה, ראיתי שהפסיקו את הבנייה, אבל אני לא יודעת. לא ראיתי כלום למטה עכשיו. זה לא נראה שלי, לא אכפת לי. בנות יחלו. טוב, תודה רבה. אני מוצא שזה בושה. ישראלה, את רוצה עוגת עם תמרים? אני איתם. זה בגלל שאת בדיאטה או את לא? זה הסחפה. לא פה נשאול. אוקיי.